סוכות זה חג שפעם בשנה בעצם יוצאים מהבית וחיים מחוץ לבית. זה הדבר המיוחד בחג סוכות. כל המשפחה חיה במשך שבוע, אוכלים, ישנים, יושבים, מדברים, במקום שהוא מחוץ לבית. אולם הוא צמוד לבית, אבל הוא מחוץ לבית. חז"ל אומרים, כתוב בסוכות, תשבו שבעת ימים. מה פירוש תשבו? אומרים חכמים, כאין תדורו. כמו שאתם דרים בבית, ככה אתם גרים בסוכה. וזה הדבר המיוחד, אתה חי בסוכה שבוע מול הנוף המדברי הזה. אנחנו כבר רגילים, אבל כל אורח שבא, ככה מסתכל. זה הדבר היפה, שאתה מתחבר לטבע. אבל יש ביטוי מאוד יפה בגמרא. הגמרא אומרת, משבח אני את העצלנים ברגל. זאת אומרת, מישהו עצלן בחג, הוא משבח. מה זה עצלן? הוא לא רץ לפה, רץ לשם, קצת יוצאים לטייל. אבל החג המטרה שלו זה להיות עם המשפחה, להיות ביחד, לדבר, לחיות, להרגיש אחד את השני, להיות מחוברים אחד לשני, ולא להיות כל הזמן בלחץ. לשבת בסוכה שבע ימים, לשבת לשתות ולאכול, וגם צריך לישון בה. באים ביחד, כל המשפחה, אוכלים בחוץ, יושבים בסוכה, כולנו נהנים, בזמן הבית המקדש כולם היו באים לירושלים, ועכשיו כולם גם כן נגיע לירושלים, לכותל, וזה ממש חג כיפית כזה. שלומי בונה סוכה, שלום. ארבעת המינים נמשלו לארבעה סוגים שיש בעם ישראל. עם ישראל יש אנשים שיש בהם גם טעם וגם ריח, גם תורה וגם מצוות. האתרוג יש בו גם טעם וגם ריח. הלולב הוא בעצם מבטא את התמרים. התמרים יש בהם טעם, אין בהם ריח. זאת אומרת שאנשים שיש בהם תורה ואין בהם מעשים טובים. יש אנשים שהם בבחינת הדסים. ההדס יש בו ריח, אבל אין בו טעם, אין בו פירות. יש אנשים שיש להם תורה, או יש להם מעש מצוות, אבל אין להם תורה. ויש ערבות. יש פה במקרה עץ ערבה מאחורינו. הערבה, מה מיוחד בה? שאין בה לא טעם ולא ריח. כי יש אנשים שאין בהם לצערנו לא טעם ולא ריח. אבל מה עושים בחג הסוכות? לוקחים את כולם ואומרים, כולנו ביחד, כולנו באחדות אחת. כי על פי ההלכה, גם אם חסר אתרוג, או אם חסר ערבה, זה לא משנה. האתרוג עולה 100 שקל, הערבה עולה שקל אחד. שניהם שווים. שניהם, אם הם חסרים, אי אפשר ליטול את ארבעת המינים, לא יוצאים ידי חובה. כי זאת האחדות האמיתית. האחדות האמיתית מהי? שגם זה שהוא הצדיק הכי גדול, מבין שבי האדם הכי פשוט, הוא בעצם לא שווה כלום.